אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה עם הבת שלי. יש היום ברמת גן, גבעתיים, תל אביב, באזורים האלה, גני ילדים. משלמים לכל ילד בגן ילדים סכומי עתק, ובני ברק משלמים גרושים. אז מה עושים? יש נשים חרדיות שיש להם פרויקטים חדשים. הן פותחות גן בגבעתיים, מביאים נשים מבני ברק שלוקחות גרושים, נותנים להם גרושים, והם מוזילים את המחירים. והציבור שם בגבעתיים מאושר. ובאחת מהגנים האלה הבת שלי הייתה גננת. ומה הבת שלי עשתה? חטא? אני ממש מתנצל, מדבר בשון הרע אמיתי. היא אמרה עם הילדים כל בוקר, שמע ישראל השם, אלוקינו השם אחד. זהו. היא מתקשרת אליי, היא אומרת לי, אבא, עושים לי בלגן שם. אמרתי לה, את ממשיכה להגיד שמע ישראל. ההורים התעסקו שם, ספרת הורים, ועד הורים, הגיעו על אישה אחת. הבוסית שלה באה אליה, אומרת, את תשמעי. אם את ממשיכה, אני חייבת לפטר אותך, כי כל הגן שלי נסגר. הבת שלי התקשרה אליי, אמרתי לה, תודיעי לבוסית שלך, שאני מתפטרת, אבל שאבא אמר, נעביר לה, אסור לה להחזיק גן יהודי בארץ ישראל שלא מרשים להגיד שם שמע ישראל. רבותיי, היא קיבלה שוק חיים. בעלה החסיד של אחד האדמו"רים, הלכו לאדמו"ר, האדמו"ר אמר שאני צודק, ברוך השם. בקיצור, אז היא הודיעה להורים שאם מונים את אמירת שמע ישראל, הגן נסגר. ההורים אמרו, אז יש שמע ישראל. יש שמע ישראל. אתם יודעים מה שמע ישראל הזה עושה? אני אספר לכם. גננת אחת, היא במקרה בת אחי, סיפרה לי שיש שם ילדה בת 4, 4.5, בשבת היא אומרת להורים שלה, אני לא נוסעת לים בשבת. אני נשאר בבית. אז ההורים אמרו, אז לא ייסעו לים בשבת. טוב. אני ישבו את הילדה בבית, דבר. מגיע ערב שבת, היא אומרת לאמא שלי, אמא, את יודעת שמדליקים נרות בכל שבת? אמא שלה רצה, קלטה נרות. כי הליל שבת הוא נחת עליהם, מה עם קידוש? מה עם קידוש? התינוקת הזאת, הילדונת הזאת, החזירה את כל המשפחה בתשובה. לא תאמינו, אבא עשה קידוש, לא יודע איך עושים קידוש. אז הוא הלך לבית הכנסת, תשאול, התפייש לידת שלו. לימדו אותו בבית הכנסת, לאט לאט התקרב, ומתקיים נבואת הנביא. הנה ימים באים נאום השם. והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא רעב למים. ומה כתוב בסוף? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הילדים יחזירו את האבות בתשובה. לא האבות הילדים, אלא הילדים את האבות, זה לא יאומן. וואי, כזה דבר.